תראו, דיברו פה היום על הרבה דברים, על אתגרים, חסכים, חוסרים. וואלה, אני התגעגעתי אליכם. וגם על צדק בין דורי. אני רוצה לדבר על אי צדק, על תיקון גדול שחיוני לעשות במדינת ישראל. אבל קודם כל צריך לומר, 100 שנים האחרונות של הציונות הם הצלחה מסחררת בכל קנה מידה. היינו עם נע ונד בגולה, חזרנו לכאן, בנינו כאן מדינה, זה סיפור אדיר. מתחילת המאה ה-21 אנחנו בעצם בסרט ההמשך, מה שנקרא בסיקוור, ועושה רושם שהסיפור ההמשך יהיה לא פחות מסעיר. ישראל של 2048 יכולה להיות מדינה שמעניקה לאזרחיה את רמת החיים הגבוהה ביותר בעולם. זה ריאלי. היא יכולה להיות מוקד עולמי מרכזי ליצירה, ליוזמה חופשית, להתפתחות מדעית, וגם כזו שמגשרת בצורה נכונה בין מסורת, אני אדם מאמין, לבין קדמה. הדברים לא סותרים, לא צריך לייצר קרב ומלחמה איפה שאין, לא צריך להמציא מדינת הלכה איפה שאין. ואותה ישראל יכולה ותהיה הבית של רוב מוחלט של יהודי העולם. לא רק בגלל שיהודי העולם בחרו לעלות אליה כי רוצים לעזור לה, אלא כי הם מבינים שזה המקום הכי טוב בעולם לחיות בו. זה יכול לקרות, זה צריך לקרות וזה יקרה, אבל יש רק דבר קטן שצריך לפתור כדי שנגיע לשם. עיוות שקודמיי שדיברו על איראן ועל הפלסטינים ועל עוד ועוד פשוט דילגו. כי הכי נוח לדבר על פלסטינים ועל איראן ולא על הבעיה הקשה הזאת. בכדי לממש את ההבטחה, בשביל להפוך את מדינת ישראל למדינת מופת, אנחנו חייבים לשים סוף לשוד תוצרת כחול לבן שפשוט מרושש את העתיד של הדור הבא. ליתר דיוק, אנחנו צריכים לשים סוף לגזל העתיד של הצעירים על ידי הדור שלנו, הדור הקודם, לגזל המעסיקים והעובדים במגזר הפרטי על ידי הוועדים החזקים וההסתדרות במגזר הציבורי. הדור הצעיר, אני כל היום מסתובב בארץ, הדור הצעיר קורס וכולם עסוקים בלסמם כרגע את הבוחרים בהצהרות אוויליות על פלנגות שאין, על מדינת הלכה שאין, על מריבות שאין ולא צריך לייצר, במקום להתעסק באמת. אתם יודעים, יש כאלה שטוענים שהצעירים של היום, המילניאלס, לא יודעים לדחות סיפוקים, הם רוצים הכל כאן ועכשיו, וטוענים שמבזבזים היום במקום לחסוך ולחשוב על המחר. אבל האמת זה הפוך. אנחנו, אתם, אנחנו הזקנים, נניח, אנחנו מחופרים בעמדות כוח כלכליות, ואנחנו לא יודעים להסתפק בהווה שלנו, באמצעים שיש, ואנחנו פשוט בחוסר אחריות מוכרים את העתיד שלהם. רבותיי, קצב הגידול בגרעון מתחילת 2019 גדול פי שבעה מהתקופה המקבילה ב-2018. זה חוסר אחריות, פשוט חוסר אחריות. אנחנו חוגגים היום וילדינו ישלמו מחר בריבית דריבית. עכשיו, לפעמים נכון לקחת הלוואה. כשאתה לוקח הלוואה בשביל לקנות בית, או חברה לוקחת הלוואה בשביל לקנות תשתיות, או מדינה לוקחת הלוואה בשביל לרשת את מדינת ישראל בכבישים, זאת השקעה טובה וראויה. אבל הגירעון הישראלי לא נוצר כתוצאה מהשקעה בעתיד, אלא נוצר כתוצאה מחגיגת קניות ומתנות עבור אנשים שמקורבים. הגירעון נוצר, פשוט אני אגיד, מילה קשה, בגלל חזירות. פשוט חזירות. חזירות זה כשמישהו אחד לוקח ממישהו אחר בצורה לא הוגנת. חזירות של ועדים גדולים וחזקים שהם יושבים על הכוח, על השלטרים, והם דואגים רק לעצמם. תקשיבו טוב, בעשור האחרון מה קרה? השכר הממוצע בכל המגזר הציבורי ריאלית עלה ב-20%, הגיע ל-17,000 שקלים בממוצע במגזר הציבורי לחודש. באותה תקופה, באותו עשור,
השכר במגזר הפרטי עלה רק ב10% ועומד על 10,000 שקלים בחודש. אתם קולטים? במילים אחרות, אלה שקרובים, אלה שמסודרים, לוקחים בשאר המדינה, אלה שעובדים במגזר הפרטי. זה לא פייר, זה פשוט עסקה לא הוגנת, לא בסדר. תדמיינו את זה ככה: אתה עובד במגזר הפרטי, אתה איש מחירות, אתה רואה חשבון, אתה עובד בחקלאות, לא משנה, אתה נשוי, 3 ילדים, נאבק עם משכנתה, בסוף החודש אתה מרוויח 13,500 שקלים בהתאם לביצועים שלך. אם אתה לא טוב אתה תפוטר, ככה זה במגזר הפרטי. טוב, בסוף החודש קיבלת את המשכורת, אתה הולך 30 מטר לשכן, דופק בדלת, הוא עובד בקביעות כפקיד באגף החשבות במשרד התיירות, הוא פותח את הדלת, מחייך, כי פעם בחודש יש את הפגישה, ואז אתה מוציא את הארנק, מוציא 3,500 שקלים שאתה עבדת קשה, נותן לו, הוא מכניס את זה לארנק, מכניס לתוך הכיס, ואז גם לא אומר לך תודה. אז השכן שלך, עם קביעות וביטחון תעסוקתי, עכשיו הוא מתחיל את החודש עם 17,000 שקלים ואתה עם 10,000 שקלים. זה בדיוק מה שקורה היום במדינת ישראל כל חודש. כל חודש. עובדי המגזר הפרטי לא רק מרוויחים הרבה פחות, הם גם עובדים חצי שעה יותר בכל יום. כן, ביליתי עשור מחיי במגזר הפרטי. ובגלל שהם עובדים בעולם האמיתי, שיש שם תחרות בתנאים אמיתיים, אין להם קביעות. במילים אחרות, אם עובד במגזר הפרטי נכשל, הוא הולך הביתה, והגרעון בחשבון הבנק שלו גדל. אם עובד במגזר הציבורי נכשל, הגרעון של כולנו גדל. עכשיו, לא מדובר על כסף קטן. מדינת ישראל משלמת מדי שנה 175 מיליארד שקלים למגזר הציבורי, מכספי משלמי המיסים. עכשיו צריך מגזר ציבורי, שלא יהיה ספק. צריך מגזר ציבורי. אבל ההטייה היא מופרזת, היא לא הוגנת. נכון להיום המשאב הזה, 175 מיליארד שקלים, מופקר לידיים של ועדים כדמי קנייה ושתיקה. עכשיו, איך זה קורה? עכשיו אני אספר לכם, אני היום לא בפוליטיקה, איך זה? 6-7 שנים אני ראיתי את זה. מגיעה החלטה פופוליסטית לממשלה. כולם יודעים שהיא לא בסדר, ואז הוועדים החזקים באים ואומרים בשקט לכולם, אם לא תעלו לנו את השכר, נשבית את נדבג, נשבית את הנמלים, נשבית את הרכבת. אבל זה ניחה. הם באים אליך לפוליטיקאי, לשר, שצריך להיבחר עוד מעט בפריימריז, בליכוד, בעבודה, לא משנה, הם לוחשים בשקט. תקשיב, אם אתה לא תצביע איתנו, אנחנו נחריב לך את הקריירה. ויש לך פריימריז עוד 10 חודשים. אם אתה תזרום איתנו, בסך הכל תזרום איתנו, אני אדאג שחברי הוועדים שלנו יגיעו לפריימריז שלך באוטובוסים, ויתנו לך כמה אלפי קולות, שזה ההבדל בין המקום ה-17 למקום ה-6. בקיצור, אל תתעסק איתנו. זה מה שקורה. לא דמיוני, זה מה שקורה. אז מי בעצם הפקיר אותנו? הוועדים עושים את העבודה, הם נלחמים בשביל המקורבים. פוליטיקאי, אתה צודק, פוליטיקאים שמפחדים. תיאר פה אורי רייכמן מצב שאני נלחמתי לבדי מול כוח מאורגן גדול שלא רצה לאפשר לבין תחומי להפוך לאוניברסיטה, למרות שכולם ידעו שהמרכז הבין תחומי הוא ברמה אקדמית מעולה, ולא פחדתי. נלחמנו וניצחנו, והבין תחומי תהיה אוניברסיטה. אני מקווה שכעת חיה, מקווה שבכנס הבא כבר תהיו אוניברסיטה, אבל כבר דוקטורט אחד יש. למה? כי הם ישבו על השלטר, אז אני לא פוחד. שרי האוצר של ישראל בשנים האחרונות, שתפקידם היה להילחם עבורנו, האזרחים, כן, המגזר הפרטי, כן, בעלי עסקים קטנים, כן, מיליוני אנשים שקוראים את עצמם ופשוט לא גומרים את החודש. וגם ראש הממשלה.
שהוא מבין כלכלה, הוא אפשר לכל הדבר הזה לקרות במשמרת שלו. תראו, ראש הממשלה נתניהו הוא שהגה את המשל המופלא על השמן והרזה. הוא טען שהמגזר הפרטי הוא איש רזה שנושא על גבו את האיש השמן, וככל שהרזה מעביר עוד ועוד לשמן, בסוף הוא יכרע. אבל המציאות היא שבדיוק בעשור האחרון הרזה קרס תחת משקל האיש השמן, כי האיש השמן השמין בקצב גדול פי שניים מהרזה בעשר השנים האחרונות תחת המשמרת של ראש הממשלה. הבריתות של ניסן קורן, כחלון, לפיד התביעו את מדינת ישראל בים של חובות. כולם יודעים את זה, כולם מעלים עם עין, והם ימשיכו לעשות את זה. ולמי הם תמיד באים? למשלם המיסים, לבעל מסעדה. בוא נשים עוד היטל, בוא ניקח ממנו עוד כסף על היטל שילוט, בוא נגדיל עוד יותר את הארנונה. כרגע מנסים לעלות עוד יותר את הארנונה, והם ימשיכו לעשות את זה עם הציבור הישראלי לא יגיד עד כאן. ואם לפחות חלק מהפוליטיקאים לא יעזרו אומץ ויגידו עד כאן עם כל המחירים, וכן, הוועדים ילחמו נגדנו, אנחנו נלחם. אנחנו לא נגד המגזר הציבורי, אנחנו נגד חוסר ההוגנות בין המגזר הציבורי שמואגד על ידי ועדים חזקים לבין מיליוני אזרחי ישראל וחצי מיליון בעלי עסקים בישראל שפשוט מנסים להתפרנס. עכשיו, צעירים לא מבינים, קורה משהו מוזר. עובדים קשה כל החודש, אתה בן 28, נשוי, יש לך ילדה, אתה רוצה עוד שני ילדים, אתה מחשב אם זה מסתדר, ולא נשאר כלום בסוף החודש, שלא לדבר על חלום המשכנתא, זה ביום אחר. זה כמו לרכב על אופניים, אתה מתאמץ, מסתכל, לא התקדמתי כלום, אני דורך במקום, לא מבינים. זה נתפס כמעין גזירת גורל, זאת לא גזירת גורל. אני חייתי שנים גם בארצות הברית, שם היחס בין המשכורת לבין המיסים, לפחות איפה שאני חייתי, לבין האפשרות לרכוש דירה, הוא יחס טוב בהרבה, זה אפשרי. מה בסך הכל? אנחנו לא מדברים על לתת מתנות חינם לאף אחד. בסך הכל לאפשר עסקה הוגנת. צריך מישהו מספיק אמיץ להילחם את מלחמתם של הלא מקורבים. בשביל לייצר כאן מדינת מופת, ואפשר, יש לנו מדינה באמת טובה, צריך להפוך את המדינה לכזו שצעירים יכולים ביצירתיות שלהם, ביוזמה, להמשיך לפרוץ גבולות, ליזום, ליצור, להעיז, לייצר, בלי המשקולת העצומה של המיסים שהם פשוט גבוהים מדי. זה מרסק את את התקווה, זה מייאש. אתה עובד, משלם יותר מדי, צריך מיסים, ככה זה, כל מדינה. צריך להפוך למדינה שהיא לא ממושכנת עד על הצוואר לדיל הפוליטי של פוליטיקאים שמפחדים לעמוד מול אותם ראשי ועדים. בשתי המפלגות הגדולות היום במדינת ישראל, האחד הוא יושב ראש ההסתדרות שהגה את כל הדבר הזה, והשני הוא יושב ראש ועד של עובדי התעשייה האווירית. אז הם ילחמו? הם ילחמו? מי ילחם שם? תראו, אני למדתי הרבה ממערכת הבחירות האחרונה. ספגתי אישית מכה. נטלתי סיכון, ולפעמים סיכונים גם מתממשים. ולא קל לקום ממכה, אבל אני מורגל לזה גם כיזם הייטק, גם כאיש ציבור. הלקח העיקרי שאני הפקתי זה שאנחנו, הפוליטיקאים הישראלים, לוקחים את הציבור יותר מדי כמובן מאליו. אנחנו אחוזים בשיח פנים פוליטי. תראו היום, כל הכותרות הם ליברמן אמר ככה, והוא אמר ככה, ואיזה ההבל התורן. Who cares? זה באמת מה שמשנה? זה באמת מה שמשנה היום למיליונים? אני מדבר עם בעלי עסקים, הם מספרים לי דברים מצמררים, שלא בא להם אשתי. אשתי הקימה מפעל גלידות קטן בכפר סבא עם שלושה עובדים, זה הסיוט, זה פשוט היה סיוט. עוד רגולציה, עוד רגולציה, משרד איכות הסביבה, משרד הבריאות, מכון התקנים, הרישוי עירוני ותקנות סותרות. סותרות. אתה מוציא את המים פה? לא, אתה לא מוציא, אז מה אתה עושה? ישראלים צעירים היום מרגישים שמדינת ישראל כבר לא עובדת בשבילם, שהם עובדים בשבילה. וזה האתגר הכי גדול. את הגיוס חרדים, אנחנו נדע לשלב אותם בחברה בצורה לא פופוליסטית.
את ה... וגם אני אגיד לכם, הכי קל לי, הרי אני 10 שנים מתעסק בהתנחלויות, כן, לא, לא, כן. תאמינו לי, אפשר לדבר גם עוד 40 שנה, נמשיך לדבר, הכל בסדר. זה לא הסיפור. ואפילו לא אתגרי הביטחון. האתגר הגדול במדינת ישראל היום זה להציע לצעירי ישראל fair deal, עסקה הוגנת. והעסקה הוגנת זה שאתם עובדים קשה, עושים מילואים, תורמים למדינת ישראל, ובתמורה אנחנו עובדים בשבילכם נגד האינטרסים המאוגדים. בעבר נלחמתי ושברתי את מונופול הגבינות הצהובות של תנובה, לא היה כיף. נלחמתי ושברתי את מונופול נשר שהיה קיים 90 שנה, והיום יש תחרות בתחום המלט. ועכשיו המשימה הגדולה זה להילחם ולהחזיר למקום את האיזון בישראל. להפסיק את הקומוניזם של המקורבים. להפסיק מצב שיש כאן שני מעמדות. מעמד עליון, השמן, אלה שהסתדרו, שיש להם קביעות, שכר גבוה, תנאים נלווים, ביטחון כלכלי, ורוב העם השאר, המעמד הנחות הרזה, שאר אזרחי ישראל שאין להם קביעות. הם כנראה יצטרכו לעבור 3-4 קריירות במהלך החיים, קוראים תחת המיסים, המשכנתה והמילואים, ומממנים את המעמד השמן העליון. אנחנו צריכים ברמה המעשית לתקן את חוק יסוד חופש העיסוק, כך שיבטיח חופש התאגדות, אבל גם חופש מהתאגדות, שיאפשר לצעירים להתנתק מהמסחרה של הוועדים האלה, שלא יכפה עליהם לשלם דמי טיפול חודשיים קבועים, גם אם הם בכלל לא מעוניינים בזה. הדבר השני, אנחנו צריכים לאסור מיידית על שביתות בשירותים החיוניים בישראל, כדי להפסיק את ההרגל לפיו שדות התעופה שהתכוונו השבוע לשבות, והרכבות והשירותים החיוניים יהפכו מעולם שאמור לשרת אותנו לכלים לשיפור וסחיטה, שיפור התנאים שלהם וסחיטה מאורגנת. הדור שלנו צריך להפסיק את חגיגת הבזבוזים ולהגיש שבסופו מגישים לצעירים את החשבון. אנחנו צריכים להוכיח להם שאנחנו אנשים רציניים, שבאנו לעבוד בשבילם. בקיצור, בבחירות האלה קיבלנו הזדמנות שנייה. הזדמנות לייצר fair deal, עסקה הוגנת, שתאפשר לצעירים, לבונים וליזמים של הדור הנפלא הזה להמשיך ולבנות מדינת מופת שתאיר את המחר. תודה רבה לכם.